הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של לחיות את הרגע. וכדי עוד פעם, וכמו תמיד, כדי שזה לא ישמע איזה דבר בנאלי, אז הפעם אני רוצה להסביר למה לא צריך לחיות את הרגע. למה כל הקונספט, כל החשיבה של לחיות את הרגע היא שגויה. כמובן שנסביר גם מה טוב בלחיות את הרגע, אבל אף על פי כן נסביר גם כן למה צריך בן אדם לא לחיות את הרגע. ואם אנחנו נסתכל היטב על על המהות של לחיות את הרגע, אנחנו בעצם נבין למה בן אדם צריך לא לחיות את הרגע. ובעיקרון, באופן כללי, אני רוצה להגיד שבעצם בחיים בן אדם לא צריך שום דבר. זאת אומרת, אתה לא צריך לעשות דווקא דבר כזה ולא דבר כזה, כי במציאות שלנו יש את כל הכוחות. המציאות כמציאות מכילה בתוכה את כל הכוחות. היא מכילה בתוכה את הטוב, מכילה בתוכה את הרע, מכילה בתוכה את להיות תלוי רגשית בדברים, מכילה בתוכה את האפשרות של לא להיות תלוי רגשית בדברים, מכילה בתוכה את האפשרות של לכעוס, מכילה בתוכה את האפשרות של להיות רגוע, וגם היא מכילה בתוכה את האפשרות של לחיות את הרגע, וגם מכילה בתוכה את האפשרות של לחיות את העבר ולחיות את העתיד ולפחד וכו' וכו'. והמציאות מכילה בתוכה את סך כל הכוחות. עכשיו, ברגע שבן אדם חושב שהוא צריך ללכת דווקא לצד אחד ולא לצד אחר, בזה הוא בעצם יוצא מפרופורציה. כי להגיד שאני רוצה רק לחיות את הרגע ואני לא אכפת לי מה היה ולא אכפת לי מה יהיה, זה לא נכון. כי במציאות עצמה יש גם צדדים של כן משנה מה היה וכן משנה מה יהיה. ותכף נסביר גם כן למה פרקטית אף אחד לא באמת יכול, למה אף אחד לא יכול רק לחיות את הרגע. גם אם הוא ממש יגיד שהוא חי את הרגע, אף אחד בעולם לא באמת חי את הרגע, ותכף נסביר למה. אבל בכל מקרה, כעיקרון, בן אדם צריך לזכור שהשלמות זה החיבור של הכל, של סך כל הכוחות, שבן אדם יודע גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. ורצוי מאוד שזה גם יהיה בשלמות. זאת אומרת, אני אחדד עוד יותר, באידיאל שבן אדם יחיה רק את הרגע בשלמות, ובו זמנית גם כן בכלל לא יחיה את הרגע. ותכף נסביר את את העניין. העניין הוא די פשוט. אם אנחנו ניקח רגע אחד של מציאות וננסה לשאול מה זה רגע, מה זה רגע של מציאות, ניקח את כל המציאות, את כל האירועים שיש בעולם, ונחשוב שהם סרט, ועכשיו הסרט הזה ניקח רק רגע אחד, ניקח מתוכו פריים אחד של סרט. יותר מזה, בוא ניקח סתם סרט עגיל ונקפיא את את התמונה שלו, ונשאל מה המשמעות של התמונה הזאת, מה המשמעות של הרגע הזה. אם אנחנו נסתכל טוב טוב לעומק, למרות שלא באמת צריך להסתכל לעומק, זה ישר מתבקש מאליו, אנחנו נראה שרגע אחד של מציאות הוא חסר כל משמעות. זאת אומרת, אם אנחנו ניקח כל סרט בעולם, וסתם ניקח רגע כלשהו, אפילו את הרגע הכי דרמטי בסרט, ניקח אותו וניקח ממנו תמונה אחת ונתלה אותה על הקיר, ונסתכל עליה רק כתמונה על הקיר, בלי שום קשר למה שהיה לפני בסרט ולמה שהיא אחרי בסרט, אנחנו נראה שהתמונה הזאת חסרה כל משמעות. יש לנו צבעים, יש לנו צורות, וזהו. אין לזה שום משמעות. זאת אומרת שרגע אחד של מציאות אין לו שום משמעות. המשמעות של הרגע נוצרת על ידי העבר, על ידי המשמעות שאנחנו מייחסים לרגע הזה מדברים שקרו בעבר, ועל ידי שאנחנו מייחסים משמעות לדברים שקורים ברגע הזה ביחס למה שאנחנו חושבים שיקרה בעתיד. כשילד קטן נולד, אין לו משמעות לחיים במרכאות. למה? כי עוד אין לו רצונות, עוד אין לו שאיפות, עוד את אמא שלו ואת אבא שלו עוד לא מכיר, עוד אין לו שום, עוד אין לו קשרים רגשיים, עוד אין לו קשרים שכליים, ומבחינתו עולם חסר משמעות במרכאות. וכשאדם מתבגר, עכשיו כל דבר יש לו יותר משמעות. לדוגמה, כשילד קטן אומר בן יומו, מבחינתו אמא שלו חסרת כל משמעות, אבל אדם בן 20, בן 30, בן 50, בן 100, אמא שלו יש לזה משמעות אחרת. למה? כי יש לו הרבה זיכרונות עבר ביחס לאותה מילה. למילה אמא יש לזה הרבה משמעות. הרעיון הוא שהמשמעות של שהאדם נותן לחיים, כל הדינמיקה של החיים, של הטוב, של הרע, כל הדברים האלה הם נוצרים מדברים שקרו בעבר, ממה שהאדם יודע בעבר על אותו דבר, פלוס על הדברים שהוא מייחס להם משמעות בעתיד. זאת אומרת, האדם לדוגמה מייחס לעצמו משמעות לפי הדברים שהוא עשה עד היום, ולפי הדברים שהוא חושב שהוא יעשה בעתיד, או לפי הרצונות שלו בעתיד. הנושא הוא מאוד פשוט. ברגע אחד של מציאות
אין שום משמעות למציאות, כי עדיין אין לנו לא רצונות ולא שאיפות ולא מטרות ולא טוב ולא רע. ברגע אחד של מציאות אין טוב ורע. אם כל המציאות כולה הייתה רק רגע אחד, לא היה בה לא טוב, לא רע, לא רצון עצמי, לא חוסר רצון עצמי, כלום לא היה בה. זאת אומרת, היה בה סתם מציאות. אין שום משמעות ואין שום דבר. ואף על פי כן, במציאות שלנו, כן, יש לנו משמעות ודברים וכו' וכו' וכו'. ואף אחד בעולם לא יכול רק לחיות את הרגע. כי אפילו, כי כל מחשבה ומחשבה שיש לאדם, כל מחשבה ומחשבה שיש לאדם, שאדם חושב עליה, זה נקרא שהוא לא חי את הרגע. ואני אסביר למה. נגיד שאדם חושב על המילה שולחן. אני אומר שמי שחושב על המילה שולחן הוא לא חי את הרגע. מה זאת אומרת? אני חושב על, אני חי את הרגע ואני אומר את המילה שולחן. אם האדם ישאל את עצמו, מה פירוש המילה שולחן? כשאני אומר את המילה שולחן, וכשאני אומר את המילה כיסא, האם אני חווה את זה בצורה שונה? כן, את המילה שולחן אני חווה בצורה אחת, ואת המילה כיסא אני חווה בצורה אחרת. עכשיו נשאל שאלה, בן אדם שנחת לכדור הארץ כרגע, ובעולם שממנו הוא בא, אין שולחנות וכיסאות. או ילד שכרגע נולד, מבחינתו האם יש הבדל בין המילה כיסא לבין המילה שולחן? אין הבדל. שולחן זה חסר משמעות, וכיסא זה חסר משמעות. אז למה אצל האדם, כשהוא אומר את המילה שולחן ואת המילה כיסא, יש משמעות אחרת? בגלל העבר, בגלל מה שלמדת בעבר על המילה שולחן, ובגלל מה שלמדת בעבר על המילה כיסא. זאת אומרת שאפילו כשבן אדם אומר, או חושב מחשבה, אפילו שהוא חושב את המילה אני, אפילו, תכף נסביר גם כן למה על המילה אני, אבל נגיד שבן אדם חושב את המילה שולחן, בן אדם חושב את המילה עולם, תמיד יש בתוכו קונוטציות של הדברים שהוא למד בעבר על אותו דבר. אפילו שבן אדם אומר את המילה אני, עכשיו נחדד. בילד קטן שנולד, ביום הראשון, עוד אין לו משמעות לאני שלו. מלמדים את הילד, זה אני, זה לא אני, זה אני רוצה, אני לא רוצה, וכו' וכו'. אצל ילד קטן, עדיין אין הגדרת אני. כשאדם בוגר אומר את המילה אני, בו זמן, תוך כדי שהוא אומר את המילה אני, הוא בעצם חי, הוא לא חי את הרגע, הוא חי את העבר, כי הוא מייחס משמעות כלשהי לאני שלו. ואם נרצה להקצין את זה ברמה הפילוסופית יותר, כשאדם אומר את המילה אני, לחיות את הרגע פירושו לחיות מחוץ לזמן. זאת אומרת, אין עבר בעתיד, יש רק את הרגע הזה. אבל כשבן אדם אומר את המילה אני, או כשבן אדם חושב כל מחשבה, הוא בעצם יוצר זמן. כי ברגע שיש את המילה אני, ממילא יש לא אני. זאת אומרת, לו יצויר שכל המציאות כולה הייתה רק רגע אחד, לא היה שייך להגיד את המילה אני. כי מה זה אני? הרי יש מה, וכי יש לא אני? מה זאת אומרת? אם כל המציאות כולה הייתה קיימת רק רגע אחד, יש רגע אחד של מציאות. האם שייך שהאדם יגיד אני ולא אני? לא שייך. איפה נכנס לך? כדי להגיד אני ולא אני, לשם כך צריך לפחות שני רגעים. צריך רגע אחד שבו יש אני, ורגע אחד שבו יש אין אני. זאת אומרת, אם האדם מודע לקיום של עצמו, כשבן אדם אומר אני, פירושו שהוא מודע לקיום העצמי שלו, הוא יודע שהוא קיים. וכשבן אדם יודע שהוא קיים, הוא בעצם יודע שיש משהו שהוא לא אני. דהיינו, הוא חווה זמן. זאת אומרת, כשבן אדם חי, כשבן אדם חווה רק את הרגע הזה, לא שייך אפילו שהוא יגיד את המילה אני. כי אם אתה חי רק את הרגע הזה, אז אין כלום. זאת אומרת, אין נפרדות, אין אני ולא אני, אין שום דבר. והרעיון הוא, בעצם זה אומר שלכן אף אחד בעולם לא יכול להגיד שהוא חי רק את הרגע. כי עצם זה שאמרת את המילה אני, בעצם יצרת פרספקטיבה של לא אני. דהיינו יצרת לפני ואחרי, אני ולא אני, אני ולא אני, שניים שונים. ולכן כולם, כל הזמן, לא חיים רק את הרגע. וכל החוכמולוגים הגדולים שאומרים, אני חי רק את הרגע, ותחי רק את הרגע, ותחי רק את הרגע, אף אחד בכלל לא מבין את המשונים. ולכן כולם, כל הזמן, לא חיים רק את הרגע. וכל החוכמולוגים הגדולים שאומרים, אני חי רק את הרגע, ותחי רק את הרגע, ותחי רק את הרגע, אף אחד בכלל לא מבין את המשמעות של העניין. כי לחיות רק את הרגע, פירושו אפילו להגיע למצב שלא תדע שאתה קיים. כי אם יש רק את הרגע הזה, וכל התודעה של האדם נמצאת רק על הרגע הזה, בלי שום רגע קודם ובלי שום הרגע הבא, גם אין את המילה אני. אין כלום. ומי שיתבונן יבין את מה שאני אומר. ועכשיו, מעצם מצד שני, יש גם חסרונות ללא לחיות רק את הרגע. למה? כי כשבן אדם לא חי את הרגע, אז הוא גם כן אף פעם לא מרוצה. כי מה זה לא להיות מרוצה? לא להיות מרוצה פירושו תמיד לרצות משהו אחר. תמיד להיות מוטרד במה שהיה. תמיד להיות מוטרד במה שיהיה. והאדם אף פעם לא מרוצה ממה שיש לו, למה? הוא תמיד חושב על אם, תמיד הוא חושב על דבר אחר. עכשיו נלך לכיוון ההפוך. נלך עכשיו על הצד הפוזיטיבי של לחיות את הרגע. לי יצויר שהיה רק רגע אחד. האם היה אפשר לסבול בו? לא, אין רצון, אין משמעות למילה סבל.
אם היה רק רגע אחד של מציאות, האם היה אפשר להרגיש בו רע? לא, אין בו שום רע. עכשיו נגיד, רגע, אבל אם יש רק רגע אחד של מציאות, גם אין בו טוב. אם יש רק רגע אחד של מציאות, אין בו לא טוב ולא רע. יש בו שלמות, יש בו היעדר רצון, יש בו חוויה של שלמות. זה הרבה יותר טוב מאשר טוב והרבה יותר טוב מאשר רע. השלמות היא משהו אחר, היא לא טוב ולא רע. אוקיי, אבל יש שם משהו, גם ברגע אחד של מציאות יש שם. וכשבן אדם יש שם, הוא יבין שזה טוב. אבל הרעיון הוא שברגע שלם, כל הסבל של האדם בחיים, כל הסבל מכל הסוגים של כל בני האדם בעולם, זה תמיד נובע מכך שהאדם לא חי את הרגע. אם האדם היה חי את הרגע, האם היה יכול להיות לו מצב של חוסר ביטחון עצמי, מצב של חוסר הערכה עצמית, מצב של חוסר אמונה עצמית, אין דבר כזה. בן אדם שהוא חי רק את הרגע, לא יכול להיות לו שום תרדה, כי הוא לא יודע מה היה, והוא לא יודע מה יהיה, אז ממה הוא מוטרד? כל הטרדות הם רק על בסיס מידע כלשהו שקיים בעבר, או רק על בסיס דבר שאתה חושב שיקרה בעתיד. אם יש רק רגע אחד של מציאות, ואין עבר ואין עתיד, אז אין כלום, יש שלמות, יש שקט נפשי, אין שום דבר. ככה שיש בעצם יתרונות גם בלחיות את הרגע, ויתרונות גם בלא לחיות את הרגע. ועכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, מה עושים? לחיות את הרגע או לא לחיות את הרגע? מה שבעצם אמרנו בהתחלה, שבן אדם צריך כמו תמיד בכל דבר בחיים, גם וגם, גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. ואיך בן אדם יכול להיות בו זמנית? כי אנחנו רוצים את שני הקצוות, שבן אדם גם יחיה את הרגע בשלמות, שמבחינתו לא יהיה טוב ורע, שהוא יחווה שלמות מוחלטת, שלא יהיה לו שום דבר, שמבחינתו יחווה שלמות מוחלטת ושקט נפשי מוחלט. ובו זמנית, אנחנו גם כן רוצים שהאדם כן ימשיך לחיות את הזמן שלנו, כן שיהיה לו רצונות, כן שיהיה לו גם וגם. ולכאורה הדבר הזה הוא בלתי אפשרי, כי איך בן אדם יכול להיות בו זמנית דבר והיפוכו? והתשובה לשאלה הזאת היא כמו תמיד על ידי המילה אמת. מה זאת אומרת אמת? יותר פשוט ממה שנדמה. בן אדם צריך להתבונן, והסברנו את זה גם במקרים אחרים, ולכן אסביר את זה יחסית בקצרה. בן אדם צריך להתבונן על המציאות בעין אמיתית. מה זאת אומרת בעין אמיתית? הכוונה היא שהבן אדם בשכל שלו, למה אני גם מדגיש את המילה אמת? כי בן אדם בשכל שלו לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. אבל אם הוא יחפש את האמת, הוא יראה שוואלה, דבר והיפוכו זה אחד. כי מצד אחד, במציאות שלנו יש רמה של אחדות, שבה הכל אחד. ומצד שני, במציאות שלנו יש רמה של נפרדות, שבה כל הזמן הדברים משתנים. בכל דבר ודבר בעולם יש תמיד שתי פרספקטיבות. יש פרספקטיבה של נפרדות, שבה כל הזמן הדברים משתנים. יש פרספקטיבה של אחדות, שבה כל אחד תמיד. לדוגמה, בעניין הרצונות. אם בן אדם, ואני תמיד את הדוגמה של הבאתי אותה פעם, אני אביא אותה עוד פעם. לדוגמה, בעניין של הרצונות. בן אדם צריך לשאול את עצמו על כל דבר, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה ומה הסיבה שאני רוצה את מה שאני רוצה, הוא יגיע להשתוות הרצון, הוא יגיע לנקודה שבה אין הבדל בין אני רוצה לבין אני לא רוצה, שבה כל אחד בכל מקרה. אם בן אדם נגיד יסתכל ברמה הפיזיקלית על החומר שלנו, הוא יראה שבפרספקטיבה מסוימת שקיימת בו זמנית כרגע, אין הבדל בין צד ימין לצד שמאל, אין הבדל בין לפני לאחרי. כי בפרספקטיבה מסוימת הכל אחד תמיד, ואף על פי כן יש נפרדות, יש נפרדות בעולם. הרעיון שבו האדם צריך להתמקד זה להבין, לא להאמין, לא לחשוב ש, להבין שהנפרדות של העולם נמצאת באחדות עם האחדות של העולם. כי בעולם יש תרובת של האחדות ותרובת של הנפרדות, ואדם צריך להבין שהאחדות והנפרדות האלה נמצאות אחת עם השנייה. וברגע שהאדם מבין שהאחדות והנפרדות נמצאות אחת עם השנייה, על ידי זה האדם יוצר אצל עצמו כלי קיבול רגשי להיות מסוגל להכיל דבר ויפוכו, ואז האדם יכול גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. ונסביר גם כי נחדד את זה עוד יותר. כי לחיות את הרגע פירושו לחיות בתודעה של אין זמן. כי אם אתה חי רק את הרגע הזה ואין עבר ועתיד, אם בן אדם לא היה מודע לעבר ולא היה מודע לעתיד, לא היה מבחינתו תחושת זמן. תחושת זמן, בן אדם שחי רק את הרגע הזה, לא שייך אצלו תחושת זמן, כי זמן פירושו עבר, הווה ועתיד. בן אדם שמרגיש לפני ואחרי. לפני ואחרי, זה יוצר זמן. מה זה זמן? זמן, מה זה זמן? זמן זה תחושה, תחושה של לפני. יש לבן אדם שתי תמונות בראש. על תמונה אחת בראש הוא מרגיש לפני, על תמונה אחת בראש הוא חווה חוויה אחרת של אחרי. על תמונה אחת בראש הוא חווה לפני, על תמונה אחת בראש הוא חווה הווה. הווה ועתיד, לפני ואחרי. ואם בן אדם חי רק את הרגע הזה, ויש רק את הרגע הזה, אז אין לפני ואחרי, אז גם אין תחושת זמן בכלל. בן אדם מאבד את תחושת הזמן. אותו דבר לגבי הפרספקטיבה של ממד המקום. זאת אומרת, בן אדם אומר ימין ושמאל. גם להגיד ימין ושמאל, זה בעצם גם כן סוג של תחושת זמן. כי אם יש רק את הרגע הזה, לא שייך להגיד ימין ושמאל. כי
בן אדם, מה זה ימין ושמאל? כדי שימין ושמאל יהיו קיימים, לשם כך צריך זמן, כי אני צריך זמן להיות בימין וזמן להיות בשמאל. בן אדם צריך לחוות, כשבן אדם אומר פה, והוא בעצם מנטרל את הפה מהשם, זה בעצם אומר שהוא חווה זמן, כי הוא חווה הבדל בין פה לשם. אבל אם בן אדם חי רק את הרגע הזה, ויש רק את הרגע הזה, מה שייך להגיד פה ושם, גם אין תחושת מקום. זאת אומרת שבקצה של לחיות את הרגע, אין לא זמן ולא מקום. מי שיחיה רק את הרגע הזה, יתחבר לתודעה שבה אין זמן ולא מקום. אבל לחיות רק את הרגע, פירושו רק את הרגע, שלא תדע שיש עוד רגע אחר. כי אם אתה יודע שיש עוד רגע אחר, אז אתה עדיין לא חי את הרגע. ובן אדם צריך כן לחיות רק את הרגע, אבל בו זמנית גם לא לחיות רק את הרגע. כי בן אדם צריך להבין ששני הדברים קיימים בו זמנית. מצד אחד יש פרספקטיבה שבה אין זמן ואין מקום, והכל אחד וכל הרצונות אחד, וכל המקומות נמצאים באותו מקום, וכל האירועים מתרחשים בו זמנית, וכל הדברים קיימים באותו נקודה ובאותו זמן. ומצד שני גם יש נפרדות, כי עובדה שיש ימין ויש שמאל, יש לפני ויש אחרי וכו' וכו'. והבן אדם על ידי שהוא מתבונן בדברים האלה, על המהות של המציאות, ומתחיל לראות שהאחדות והנפרדות הם ביחד, על ידי זה ברמה הרגשית הוא מצליח להכיל בתוכו את ההבנה שהוא גם יכול לחיות את הרגע וגם יכול לא לחיות את הרגע. ואז זה בשלמות, כי הנפרדות היא נפרדות בשלמות, והאחדות היא אחדות בשלמות. ובן אדם כשהוא מבין את הוא מבין מה זה נפרדות ומבין מה זה אחדות ומבין שהם אחד, אז הוא יכול ממש לא לחיות את הרגע וממש כן לחיות את הרגע בו זמנית. ושיהיה לכולם המשך יום טוב. תודה.